בעיית המסתננים עכשיו, תושבי נתניה חוששים שהעיר שלהם תגיע למצבה של דרום תל אביב, והמאבק שהיה עד עכשיו מקומי הולך ומתפשט לעוד ועוד מקומות שסובלים מריכוזים של מסתננים, פיצולי דירות בעקבות זה, אלתורים של חשמל, הזנחה. אנחנו משוחחים עם יעקב בצלאל, הוא תושב נתניה ופעיל בקבוצה נתניה, לא תהפוך לדרום תל אביב. שלום, לילה טוב לך. לילה טוב ולילה טוב. טוב, אנחנו כל הזמן מתמקדים בדרום תל אביב במה שקורה שם. תן לנו תמונת מצב מה קורה אצלכם בנתניה. ככה, בשוק נתניה התכנסו להם 3,000 פליטים, במרכאות. הם פשוט השתלטו על מבנים שהם מלטשות, חילקו אותם לדירות, אין ריבון. זאת אומרת, הם מגיעים למבנים האלה, מחלקים אותם איך שהם רוצים, יש להם קבלנים כבר שמגיעים למבנים האלה, מחלקים להם אותם איך שהם רוצים. זאת מגמה של מה? של כמה חודשים, כמה שנים? זה מגמה של כמה חודשים, שבבת אחת הצלחנו להתמודד עם 3,000 מסתננים, וגרוע מכך, מערכת החינוך הצטרכה לשלב אותם, ומה שהיא עשתה, היא בחרה לשלב אותם בגנים דתיים. זאת אומרת, ילד נוצרי לומד בגן דתי, וגם בגן ממלכתי שהוא לא דתי. חינוך ממלכתי במדינת ישראל אמור להיות חינוך יהודי. זאת אומרת, גם ילד שהוא לא דתי אמור לקבל כלים וערכים של יהדות. כן, שזה רק היבט אחד, וראינו קודם ברקע לשיחה שלנו את התנאים שבהם גרים אותם מסתננים למעשה. אני רוצה, יעקב, שנשמע קטע קצר, כי ביום חמישי האחרון אתם באתם בהפגנה משותפת שלכם יחד עם החזית לשחרור דרום תל אביב, שפי פז והחברים משם, מול בית הנשיא. הנה הדיאלוג שלכם עם נשיא המדינה. כבוד הנשיא, אני בצלאל יעקב מנתניה. בנתניה הביאו תוך לילה 3,000 מסתננים שהם גרים במפעלים. זאת אומרת, לקחו מפעלים חוקיים, חילקו אותם לדירות, הקימו שם מיסיון שמנצר את בני הקהילה האתיופית. כבוד הנשיא, 2,000 שנה הקהילה האתיופית נרדפה על ידי אותם אריתראים שאתם מגנים עליהם. הם עשו בנו שפטים באתיופיה, איך אתם נותנים להם את הפריבילגיה לקבל פה יחס כזה? זה אחד, שתיים וגרוע. מי כמוך יודע שהם קברו אותנו במדבר סודן בדרך? איך אתם נותנים להם זכויות אדם? לא אותם אנשים, אבל קברו אתכם. זה אותו העם. אותם אנשים, אותו העם. עכשיו שאלה אחרונה, כבוד הנשיא. כבוד הנשיא, באריתריאה אתה איש עולם. שנינו יודעים שאין מלחמה באריתריאה. על סמך איזה מלחמה אתם קוראים להם פליטים? אנחנו ערים לזה, אתה צודק. על סמך מה הם נקראים פליטים? צריך לקבוע מי הוא פליט ומי הוא לא פליט. אתה אומר את הדברים בדם לבך, הנשיא אומר לך אתה צודק, ובזה זה נגמר? בזה זה נגמר, הנשיא גם הבטיח שהוא יגיע לדרום תל אביב ולא מגיע. נשיא מדינת ישראל מארח בבית שלו אריתראים, מקבל אותם בכבוד נשיאותי. את תושבי דרום תל אביב אף אחד לא מקבל ואף אחד לא בא לבקר. מה שחשוב לי לציין, מדינת ישראל, הציבור בחר בליכוד ככוח שהוביל את מדינת ישראל ובראש הממשלה בנימין נתניהו. אף אחד לא זכור לי ששם פתק שנקרא בגץ בקלפי. בגץ, בעידוד הקרן לישראל החדשה, מה שנקרא, או יותר נכון להשמדת ישראל, גורמים למצב שבעצם אתה לא יכול לפתור את הבעיה. אנחנו בנתניה סובלים מאוד מהבעיה הזאת. אז איך מתמודדים כשאתם רואים מה שקורה לאנשים בדרום תל אביב, שהמצב שם רק הולך ומחמיר, אנחנו רואים עשרות אלפי מסתננים שם, אתם לא חוששים שמצב דומה יכול לקרות גם אצלכם בנתניה? אנחנו מאוד חוששים מהמצב הזה, כרגע גם פועל מיסיון בשוק נתניה, המיסיון הזה מנצר אנשים עניים בעיר, המיסיון הזה תורם במרכאות 50-60 אלף שקל למשפחות עניות בשביל שאמירו את הדת שלהם לנצרות. כן. זה לא החלום הציוני, זה לא מה שהרצל חזה, וזה לא מה שמגיע לנו. יעקב בצלאל, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו, ונמשיך לעקוב גם אחרי הסיפור הזה שם בנתניה. תודה רבה לך. תודה רבה. טוב.